פשוט אמר בניזרי, עליה, קטן שבחבורה, נדבר מעט בעניין האמונה והידיעה הפשוטה שאנחנו בצד של החזקים. אני אסביר את הדבר. למה אוכלים מצות בפסח? אז כולם יענו, שבת יצא קם, טרם הכניס, ניהרנו, כמו שעשינו בליל הסדר, בבילוי יצאנו ממצרים, יצאנו בבהילות. שלום רב צפרי. יצאנו בבהילות, לא הספקנו. אבל אני אשאל עוד פעם, למה אוכלים מצות בפסח? זה נכון, יצאנו בבהילות, בבהילות. יש גם ציווי לאכול מצות. אתם יודעים מה אוכלים מצות? כי באמת לא האמנו שנגאל. שאלו אותי הילדים שלי, הגיע אליהו הנביא בליל הסדר, הגיע משיח? אמרתי, אני לא יודע, יכול להיות שכן. כשהגיע משיח למצרים, קראו לו משה רבנו, והקדוש ברוך הוא התגלה אליו, המצב שלהם היה קשה מאוד, והגיע להם המשיח. הם לא ידעו מה קורה, המצב היה עוד יותר גזרות, עוד יותר גזרות, ולא רצו לבנות מדינה, הכל הסתבך להם, אבל הגיע המשיח, הם לא ראו אותו. היה כבר גילוי שכינה, אבל הם לא ראו אותו. אמרתי לילדים שזה יכול שהגיע המשיח, איפה אני יודע? כשהגיע משה רבנו, אנשים ידעו את זה? לא. וגם לא הקשיבו לו, שהגיע ודיבר איתם, הם לא ידעו את זה בכלל. ושהקדוש ברוך הוא התגלה אליו בסנה בוער באש ואיננו קר, מישהו ראה את זה? לא, לא ידעו. למה אוכלים מצות? כי כתוב, אין משיח בן דוד בא עד שנתייאש ונגיד. נגיד זה כבר לא יקרה, ופתאום זה יקרה בבקר. זו הסיבה שאוכלים מצות. כי אם היינו באמת מבינים ברמה חברנו שעשה גדרנו שאנחנו הולכים לצאת ביום רביעי, יום חמישי בבוקר, יוצאים חמישית במצרים, אז היינו מתכוננים, לא באותו בוקר, שבוע לפני זה. מכינים עוגות, מכינים פרנות, מנות קרב, לא יודע מה, מתארגנים, ויוצאים בנחת. אבל לא הבנו שזה יקרה. התייאשנו. בונה, הרבנים כבר אמרו, משנת השס זה יקרה, אמרו, הקורונה זה יקרה, אמרו, זאת, זה כבר לא יקרה, כך נרגשנו, ובשנייה אחת זה יקרה. כשאתה אוכל את המצות, להזכיר לך, גם כשאתה לא נראה לך שזה יקרה, תדע לך שזה יקרה. ראשון לציון הנה עיניו, ירושלים בבשר. יהיה הנגר עובד בנגריה שלו, ויהיה החייל במחתו, ויהיה הבנאי בבניין שלו, ויהיה הרצן עובד עם האורות שלו, ומפה פתאום רשת ב' ערוץ 2, בית המקדש השלישי נבנה בירושלים. רבותיי, גאולה שלמה. זה יכול לקרות בשנייה אחת, ואני לא יודע אם זה לא קרה. לכן אוכלים מצות. ללמדך שכמה פעמים לא הבנו שדברים יקרו והם קרו. וישוע של האדם באמת היא שנייה אחת, לא יותר משנייה אחת. פתאום איזה שטחן עלה לו מחשבה לחשוב עליך. למה הבחורה הזאת כבר יוצאת עם 10 בחורים, לא מסתדרת עם אף אחד, פתאום חשב עליך, בשנייה אחת אחרי שנייה שכח. בזכות השנייה הזאת יש לך היום אישה ו5 ילדים. דברים, תודה רבה. ונכדים ונינים. שנייה אחת. שנייה אחת יצאת מתחנת הרכבת, לא מצאת עבודה, פתאום אתה פוגש איזה חבר ילדות, נפגש שנייה אחת, שנייה אחת. הוא שם אותך סמנכ"ל שלו. שנייה אחת הייתה לך מחשבה לקרות את זה, לקנות איזה מגרש בבית זכאי. שנייה אחת. אחרי שנייה זה נעלם לך. הקדוש ברוך הוא אין לו בעיה להושיע את הבן אדם ברם ובמעט. החג הזה זה חג של אמונה. לדעת שבאופן נורמלי אי אפשר היה לצאת ממצרים. יש לי חבר, אני אוהב אותו אהבת נפש. חברים, כמעט 40 שנה, בכיתה א'. לפני איזה 20 ומשהו שנים,
הכיר איזה מישהי קנדית. אמר לי, אני נוסע לקנדה לעשות לה עלייה. לה ולאבא שלה ועושה לה עלייה. אני צוחק עליו, שעד היום הוא עושה לה עלייה. והוא עדיין בקנדה. אבל הוא אומר לי, אל תצחק עליי. אתה לא יודע כמה קשה לצאת מקנדה. אני לא מצליח לצאת מקנדה. אני משוקע שם בחומר ובדברים ובמשכנתאות ובכל עבודה בשדה. אני לא מצליח לצאת משם. והילדים שלי כבר בבית ספר, וחמי אמר לי, תישאר, ויש לי עבודה בשבילך, אבל מרה, אני נשבע לך, אני נסעתי, אני לא אמרתי את זה בהלצה, אני נסעתי לקנדה בשביל לעשות לעלייה. אני עד שם, גאה בקנדה. יש כאלה גם בארצות הברית, לא מצליחים, דור שני, דור שלישי, חוזרים חזרה, נדבקים, לא מצליחים לצאת. שאמרו הרבנים יגיע היום שלא יהיו מטוסים, ששדות התעופה ייסגרו. דיברו על זה לפני שנתיים שלוש, אנשים צחקו, מה שדה התעופה ייסגר? כן, שדות התעופה נסגרו. זה רק מסר שבשנייה אחת זה יכול להיסגר עוד פעם לנצח. כל העולם רואה מי בעל הבית של העולם הזה. בעל הבית של העולם הזה בכוונה מסתיר את פניו מאיתנו בשביל להשאיר לנו בחירה חופשית. כשהוא יתגלה לאנושות, אי אפשר יהיה יותר לעשות תשובה. אז אנשים יצעקו כמו מטורפים, עכשיו אני רוצה להיות קרוב אליך, אלוקים, אבל זה כבר יהיה מאוחר מדי. כל דקה בעולם הזה, כל שנייה בהסתר פנים, יש ערך גדול מאוד בשמיים. כתוב שהמשיח יתגלה, הקדוש ברוך הוא יתגלה, ויהיה משיח, וגאולה שלמה, יהיה לקדוש ברוך הוא צער מסוים. יהיה לו געגועים, למסירות נפש שלו. יהיה לו געגועים לראות תלמיד חכם שלא גומר את החודש ולומד תורה במסירות נפש. הרי הכל מדויק. תסתכלו ספר יהושע, מגיע יהושע בן נון, נכנסים לארץ, מחלקים את הארץ לנחלות. בוא שב ודן, עושים לו גורל, איפה אתה רוצה? אתה גוש דן. זה בשבילך, תודה רבה. בענייני הקירוב, הכל שלך, יפו, הכל שלך, תודה רבה. לא רק זה, גם דן יצאו לצפון, יצאו לקרב. לחמו נגד לשם. קיבלו את תל דן, קיבוץ דן, נחל דן, דגל הדן, הכל הפכותי בדן. שבט נפתלי, בקעת גינוסר, איילת השחר, רכס רמים. תודה רבה, משה רבנו, סליחה, תודה רבה, ישוע בן נון, סידרת אותנו, תהיה פעם. כל השבטים מקבלים נחלה, שבט יהודה, מירושלים, אמצע ירושלים ודרומה, אזור גוש עציון, אזור חברון, חצי מדבר יהודה, חצי ירושלים, שבט בנימין, מקבל חצי, כל שבט מקבל נחלה. באים הצדיקים, שבט לוי, ואומרים, טוב, מה אנחנו מקבלים? איפה הכרמים שלנו? איפה אגמי מים שלנו? איפה הנחלים שלנו? איפה הערים שלנו? איפה שדות החיטה שלנו? אתם אין לכם כלום, השם הוא נחל אתכם. וכי את חושבים שזה היה קל להיות שבט לוי? הרבה יותר קל היה לרוץ לשדה, לרוץ לכרם, לרוץ להייטק, לרוץ למפעלים, הרבה יותר קל. כמו שבט לוי, אהובי השם. אתם תשבו תלמדו תורה בישיבה. אלה שעובדים בפלחה, ייתנו לכם עשרות עשרה שקלים ושימו בקופה צפקה. תרשמו לכם בכולל, אם הגעתם בזמן או החסרתם בזמן. תצטרכו קמחא דפסחא לקבל לפני שבת, לפני חג. אבל מה, אני רוצה עשר... תגידו מה זה מסירות נפש. כשיתגלה המשיח, הקדוש ברוך הוא געגועים למי שמסר את הנפש. מספיק עשרה אנשים. במשך 3,000 שנה שישמרו על המסורת כמו שצריך, ואנחנו מצליחים להעביר מסורת של 3,000 שנה של היסטוריה. ואני אתן לכם דוגמה. שמי משה, סבי עליו השלום קראו לו משה, או מויס מהסנדק שלי קראו לו מויס. ולא מסיפורים, לא משמעתי ונראה לי, אני מעדות אישית. הכרתי את סבא שלי עד שהייתי בן 19 בערב, 19-20 הוא נפטר. אני ישבתי איתו בליל הסדר. וסבא החזיק
הגדה של פסח מטוניס, מלאה ב- ב- ביין, מלוכלכת עם כתמים של יין ופירורים של מצות, מטוניס. כן, של טוניס. דפוס לא יודע מה של טוניס, עתיק. תפתחנו את ההגדה עם ריח של ספרים עתיקים, הוא מכר ישב עם דף מקופל שקיבל בבית כנסת בטוניס, הוא נולד ב-1907, 1902, משהו כזה. במאה הקודם. וזה לא מסיפורים, זה מעדות אישית. אומר לי הסבא, נכדי היקר, הוא היה סנדק שלי, אני הייתי בליל הסדר עם אבא שלי אברהם, אלבר, ועם סבא שלי משה, שהוא קרוי על שמו ואני קרוי על שמו ומשפחה. והוא סיפר לי על יציאת מצרים. הוא סיפר לי על עם ישראל, הוא סיפר לי כמה דקדקו במצות וכמה דקדקו בלאכול כשר לפסח ולנקות ולקרצף. אז מתי חי אבא שלו? 50 שנה לפניו, והסבא שלו 50 שנה לפניו. זאת אומרת, אני ישבתי בשולחן ליל הסדר ושמעתי עדות אישית מלפני 150, לפני 200 שנה. עדות אישית. אני אין לי עדיין אחדים, זאת השם, בדרך יגיעו בקרוב, אמן. אבל אני בעזרת השם יישב עם הילדים שלי, עם הילדים שלי ישבתי בסדר, ועם הנכדים שלי. והנכד הזה יגיד לי, יגיד לבן שלו, אני ישבתי אישית עם סבא שלי משה, בשנת 2022, 2023. והוא סיפר לי ששמע מאבא שלו, ששמע מסבא שלו, ששמע מאבא שלו, ששמע מסבא שלו. אז מה קורה לי? אני יונק מ-150 שנה, 200, אבל בוודאות, עם אנשים שאני מכיר אותם, אני יכול לרשום את השמות שלהם, אני גם יודע איפה הם, איך הם נראים. יש תמונות של השנים האלה. ואני מעביר את המסורת ל-150 שנה, 200 קדימה. זאת אומרת, יש לי 150 שנה מכאן ו-150 שנה מכאן. תדמיינו לכם 10 אנשים שמחזיקים יד ביד, זה 3,000 שנה. שעכשיו אתה קצת עייף, ועכשיו אתה קצת טרוד, ויש לך כל מיני עניינים, אחי יקר, החיים חולפים עליהם. את המורשת הזאת אתה חייב להעביר לנו. אנחנו בנים של כאלה שלא ויתרו על היהדות שלהם. כי מי שוויתר על היהדות שלו, הוא מתבולל, הוא לא יושב איתנו. אנחנו בנים ונכדים של סבים שהיו מוכנים למסור נפשם. גם אם הם לא שמרו תורה ומצוות, חלקם. אבל על היהדות שלהם לא ויתרו. אם היו אומרים להם, תוותר על היהדות שלך או שנהרוג אותך, הם מוכנים לעלות על כבשן האש, פתאום לקבל כוחות שאף אחד לא הבין מאיפה הכל. למחנה טרבלינקה, הגרמנים הרשעים, לקחו חלק מהשלל והביזה של כל בתי הכנסת. הם ידעו לקרוא עברית. אבל ראו פרוכת יפה של ארון קודש. על הפרוכת כתוב, זה השער והשעים צדיקים יבואו. אמרו, נשים את זה בכניסה לתאי הגז. שמו את זה. גם יהודים שהיו כופרים, שראו את המשפט הזה, צדיקים יבואו בו, אמרו, אנחנו מוכנים למסור נפשנו. כמו אברהם, כמו חנניה, מישאל, עזריה, כמו רבי עקיבא ותלמידיו וחבריו. אנחנו הולכים לסור נפשנו הקידוש שלנו. אנחנו הבנים שלנו. אני רגיל לספר את הסיפור על הרבי מצאנז. חג פסח, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל יעזור. חג פסח זה חג שאדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא לא מוגבל בשום דבר. הקדוש ברוך הוא יכול להושיע את הבן אדם בשנייה אחת. אני יש לי טלפון קטן, כשר, מחשבון, איפה ברח לי? כזה קטן. מה הוא חושב? נלחמים איתי, תחליף, לא מוכן להחליף, אני עדיין עם מחשבון. זה מה שעובד כאן. אבל יום לי מוצאי שבת, סרטון שרואים את יונתן פולארד, אולי ראיתם אותו. שמצד השני רואים ברקע את הר הבית, את כיפת הסלע, ויונתן פולארד ואשתו אסתר.
מורנו ורבנו הרב מרדכי אליהו, כמה היה מלווה אותו בזמן שהיה בגלות, היה הולך אליו לכלא שלו, שומר עליו, מעודד אותו, היה מרגל ישראלי. סליחה, היה מרגל אמריקאי. אבל שהוא ראה מה שקורה שם בעיראק, הוא לא יכל להתאפק. הוא הבין שישראל נמצאת בסכנת מוות אם לא מתקיפים את הכור שם. הלך והודיע את זה לישראל. אמרו, יש חפרפרת, מה זה? אחד מהבכירים במדינת ישראל הודה שהוא זה שנתן את האינפורמציה, וארצות הברית דנה אותו כמעט למעשה עולם. גיבור ישראל היהודי הזה, יונתן פולה. אנשים שוכחים מהר מאוד לצערי. הציל את עם ישראל ממנו. היה אומר לו מרן הרב מרדכי אליהו, זכרתי לך חסד נעורייך, אני לא אשכח את מה שעשית. ויתרת על קריירה, על כבוד, על משכורת מכובדת מאוד, על התקדמות, במקום זה זרקו אותך לכלא נידח, במקום הכי שמור בעולם. אז יש סרטון שרואה את יונתן פולה, הוא אומר, ששאלו אותו, אתה אומר בליל הסדר, שנה הבאה בירושלים הבנויה, אתה מאמין שזה יכול לקרות? אז הוא אמר לאחד ששאל אותו, אתה מאמין באלוקים? זה לא משנה יהודי או אינו יהודי. אתה מאמין שיש בורא לעולם, מאמין באלוקים? אמר כן. אמר לו, אתה מאמין שהאלוקים הזה יכול לעשות ניסים? אמר לו כן. אז אני מאמין שקדוש ברוך הוא עושה נס. בשנה הבאה אני בירושלים אמר. ואז הוא אומר, יונתן, תסתכלו מאחורי, אתם רואים את הר הבית, אתם רואים את ירושלים נבנית, אתם רואים את מדבר יהודה, ואתם רואים אותי כאן, אם זה, אם אני כאן וזה לא נס, אז תגידו לי מה זה נס. חג פסח זה חג של הדעת שאנחנו בצד של החזקים. אנחנו בצד של הקדוש ברוך הוא בורא העולם. אם אדם מאמין באמונה שלמה, הכל יכול להשתנות בשנייה אחת. עכשיו הרי במצד. קהילת צאנז קלויזנבורג הייתה קהילה מפוארת לפני השואה. בתי כנסת, תלמודי תורה, בתי מדרש, מקוואות, קלויז, חסד, תעשייה, סוחרים, מדיבים, גבירים, עסקנים. קהילה מפוארת גדולה מאוד מאוד בישראל, עיר ואם בישראל, באירופה. אבל לא לעולם חוסן. בפרשת כי תבוא, מה שאנחנו אומרים בפרשה, וכך אתה רואה שתורת משה אמת. והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה ולא תאמין בחייך, ופחדת היום ופחדת הלילה. בבוקר תאמר מי תן ערב, בערב תאמר מי תן בוקר, בניך ובנותיך נתונים לעם אחר, ואין להי ידיך. את הילדים שלך ואת הילדות שלך ייקחו לך, ואין לך מה לעשות, תעמוד, תסתכל ורק תבכה, זה הכל. ראוס, ראוס, ככה צעקו, נכנסו הגרמנים. וכל קהילה צאנז נחרבה. האדמו"ר הגדול מצאנז נרצח. ואשתו של הרב נרצחה, והבן הבכור שלו, ואביו, ואימו, ואחיו, ואחיותיו, ואחד עשר ילדיו. בית הספר, בית הכנסת, הפך להיות למאכולת אש, ספרי התורה נשרפו. כל ההיסטוריונים שעקבו אחרי חייו של הרב מצאנז לא מבינים איך בכלל הוא שרד את אושוויץ. ועוד תקתק במצוות, ועוד אכל כשר. איך הוא שרד? איך השאירו את הגרמנים חי? לא מבינים את זה. הוא גם היה פצוע. איך? והרבי מצאנז שורד את אושוויץ, ואת אושוויץ בירקנאו, ומשם הוא מגיע למקום שנקרא מיהלסדורף. מיהלסדורף זה היה מחנה של חיל האוויר הגרמני. והם העבידו יהודים מעבודת פרך. חיל האוויר זה לא חיל האוויר שלנו, חמישה כוכבים. זה לחצוב בסלע טלטקים למטוסים הגרמנים. טלטק זה ראשי תיבות דיר תת-קרקעי. זה בונקרים גדולים
למטוסים, שלא יפגיזו אותם המטוסים של בעלות הברית. שם עובד הרבי מצאנז, זה עבודת פרך, אנשים מתו במהלך העבודה, נשארו כמה עשרות יהודים. לא איזה דמנים, שלדי אדם. אין להם לא וואטסאפ, לא פלאפון, לא חדשות, לא עיתונים, אולי הם מתו כל היהודים בעולם, הם לא יודעים. מה ילד יום, הם לא יודעים. שבועיים לפני ליל הסדר, באים כמה ציניקנים לרבי מצאנז, שואלים אותו, הרבי, מה נאכל בליל הסדר? הרבי מצאנז עם האמונה הגדולה שלו, שהוא מבין שהוא בצד של החזקים, גם שהוא רואה את החושך הנורא הזה, אתה בצד של החזקים, הגיע משיח, ואני לא רואה. אז מה אתה לא רואה? לא כל מה שרואים בעולם קיים. אם אנחנו יודעים שלא מש... זה לא, זה לא עניינים שאתה רואה בכלל. יש דברים שקיימים ולא רואים אותם בכלל. הרבי, מה נאכל בליל הסדר? אמר להם הרבי מצאנז, בעזרת השם אוכל מצות. וזה הפך להיות הבדיחה של מיהלסדורף. אחרי 24 שעות באים לרבי מצאנז ושואלים אותו, הרבי, מה נאכל בליל הסדר? בעזרת השם אוכל מצות. היה לו תלמיד חסיד, קראו לו הרב אגר, במשפחה של הרב לאו. אמר לו הרב אגר, הרב, אתה לא רואה שהם צוחקים עליך? מה ההבדל בין הרשע לחכם? הרשע שואל שאלה, גם החכם שואל שאלה. אבל יש בן אדם ששואל שאלה בשביל לשמוע תשובה, ויש בן אדם ששואל שאלה בשביל להצדיק את ההתנהלות שלו. למה הם מתנהגים ככה? למה הייתה שואה? למה הם לא מתגייסים? למה? בוא אני אענה לך. לא, אני לא רוצה לשמוע. אז במה אתה שואל? הוא לא שואל שאלה בשביל לשמוע תשובה. הוא שואל שאלה בשביל להצדיק את ההתנהגות שלו, בשביל להקים, בשביל לצחוק. מה העדות, החוקים, המשפטים? שואל החכם, תלמדו אותי את החוקים, את המשפטים, ההלכה, תביא לי שיעור תורה, אני מוכן להגשים. אבל מה העבודה הזאת לכם? אתם הדתיים, אתם הפנאטים, אתם הקיצוניים. תגידו, אין בעיה שנזכה לגאולה, אתה לא תזכה לגאולה. אז תצעק, אני רוצה להיות צדיק. ובכן צדיקים יראו וישמחו, ישמחו במלכותך שומרי שבת. לא כתוב, ישמחו במלכות השם כל היהודים. כמה שקשה לי לומר את זה. ואני אוהב את עם ישראל באמת. לא כתוב, ישמחו כל היהודים. כתוב, ישמחו שומרי שבת בקורא עונה. כתוב שחלק ישמחו, חלק לא ישמחו. כי אז שיתגלה האנושות, את האנושות, את האמת, זה זיגם. אמר לו הרב אגר לרבי מצאנז, אתה לא רואה שהם צוחקים עליך, מקנטרים אותך? תפסיק לדעת דברים כאלה, איך נאכל מצות? יפתחו ארובות השמיים ונאכל מצות? אמר לו הרבי מצאנז, בעזרת השם נאכל מצות. 48 שעות לפני ליל הסדר. הרבי, מה נאכל? נאכל מצות. הרב אגר לא יכול לשמוע אותו יותר, תפסיק הרב מצאנז, תפסיק. ליל בדיקת חמץ, אור ל-14, בודקים את החמץ. ליל י' אין ילדים קטנים שיחביאו את הפתיתים כי הגרמנים רצחו. אין נשים שיהיה מי לריב על נקיונות וזה כי גם רצחו אותם. גם אין חמץ. כי אם היה גרגל חמץ, היו אוכלים אותו מרוב רעב. ליל בדיקת חמץ, הרי במצאנז, זה לפי ההלכה. לוקח נר ובודק את החמץ. שעה ארוכה. באים הציניקנים עוד 20 שעות ליל הסדר, הרבי, מה נאכל בליל הסדר? נאכל מצות. והרב אגר לא יכול לשמוע את זה, אתה לא רואה שהם צוחקים עליך? הפכת להיות הבדיחה של מיהלסדורף. ואיך אומרים על הבכתי, על המזל הלא טוב שלהם? לא רק שהם לא ראו את האור בקצה המנהרה, שהם לא הולכים לאכול מצות. המצב נהיה עוד יותר חשוב. באותו לילה התחילה התקפה כבדה מאוד של בעלות הברית. מטוסים אמריקאים ובריטים התחילו לבצע כיחות מעל מיהלסדורף והטילו פצצות. והפצצות נופלות מימין ומשמאל והגרמנים מפעילים סירנה, כולם ניכנס לבונקרים, לבונקרים, ולא שאכפת לגרמנים שזה ילד יהודי הרי. דרך אגב, השיעור הזה לנשמת הרב יחיאל ירחמיאל קראון.
רוח אדוני תנחם עלינו. נחם עלינו. הרב אחד מגדולים ומזכה הרבים בדור שלנו, באשדוד, מי שמכיר אותו מאשדוד, הגיע לירושלים, כמה ילדים רשם בתלמודי תורה. לא היה ולא, בכלל לשבוע שבעה, נפטר ערב אחד. כמה דקות נגמר. בהפטרה קראנו, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם, זה בדיוק החיים שלו, מה שהיה עושה הרב קרם. אולי הוא מגיע לכאן, אני בטוח שגם מגיע לכאן, כל מקום שהזמין אותו היה מגיע. קודם כל אומר כן, אחר כך בודק ביומן. קודם כל כן, תמיד כן. על המזל הלא טוב שלהם, הגרמנים הפעילו סירנה, קצו לבונקרים, והפצצות נופלות, בום, בום, הם בפנים, הגורדים. לא שהגרמנים היה אכפת להם היהודים. הגרמנים פחדו שהיהודים יעמדו שם ויאותתו למטוסים של בעלות הברית, הנה אנחנו כאן, תפציצו אותנו, תהרגו את כולנו. מי שקרא את ספרו של אלי ויזל, ניצול שואה, הוא כתב שהמפציצים האמריקאים היו מעל אושוויץ. היינו מוכנים שימותו 1,000 יהודים, רק שימות גרמני אחד. היינו מוכנים שימותו 1,000 יהודים. הגרמנים ידעו את זה. כל הלילה, פצצות, פצצות. בבוקר מגיע גרמני, אומר להם, אתה, קומנדו, קבוצת עבודה. הם צחקו עליהם, אתם קומנדו. קומנדו ניקיונות, קומנדו מזבלה, קומנדו של מי שטיפל בגופות, קראו זונדו קומנדו, קומנדו קבוצת עבודה. יאנו, זה הקומנדו הכי טוב שיכול להיות לעם ישראל. הם לא דמיינו בחיים של עם ישראל יהיה אי פעם מטוסים, יהיה לו הייטק ותעשייה וכבישים, מי האמין שזה יקרה? עוזר ישראל בקבורה, מי האמין שיקרה שהקדוש ברוך הוא ירים אותה? שדות מוריקים, איזה בן פורת יוסף, אתה נוסע, איזה יופי, רק לראות, רק לראות העיניים. יש אנשים מגיעים פה לראות איך הארץ הזאת הזו נבנית. איך הנביא ישעיהו אמר, אחי ומקום אוהלך, עוד ועוד. הולכים הקומנדו הזה יחד עם הגרמני, ראש הקומנדו שואל את הגרמני, מה המשימה של הקומנדו היום? אומר לו, בעלות הברית בלילה הפגיזו אותנו והם פגעו בקרונות של רכבת מסע. והרכבת מסע נפלה מהמסילה. שתי משימות יש לכם. משימה ראשונה, לעלות לקרונות ההפוכים, להעמיס את כל המטען ולהכניס את זה בתחנת הרכבת. משימה שנייה, להחזיר חזרה את הקרונות למסילה. הליכה לא ארוכה, היה קרוב מאוד. חצי שעה הגיעו ליד. מיד התחלקו ביניהם, כולם שלדים. הרימו אחד את השני, עלו על הגג של הקרון, על הצד של הקרון, פתחו את הדלת, קפצו פנימה, לקחת את המטען. הם לא מאמינים למה שעיניהם רואות. המטען היה מטען של חיטה, שקי חיטה. שהעבירו כל הקרון הזה, שיא החיטה, ממזרח למערב גרמניה. התחילו להעמיס את השקי חיטה. ובספר לפיד האש חלק ב', חוץ מכבודכם כתוב, הם גנבו חיטה בכל מקום שאפשר לבחור. הם גנבו מתחת לכובע, גנבו מתחת לבגד, גנבו בנעליים, גנבו בתלוך האוזניים, איפה שאפשר לגנוב גנבו חיטה. ועבדנו כמו שדים. פינינו את הכל, הרמנו את הקרונות, קיבלנו כוחות, אני לא יודע מאיפה. בשתיים בצהריים הם חוזרים למיאזדוב, הגרמנים משחרר אותם. גם זה נס. והרבי מצאנז יחד איתם לוקחים אבנים וטוחנים את החיטה לקמח, קמח של מצה שמורה, שמורה מניעים של הגרמנים. אם נשמע את אליהו בן חנה, ברוך השם, תלכים למיאזדוב. תודה רבה, אליהו בן חנה. לכבודו, רב אליהו בקשי דורון, כל מי שיצטרך. ואת הקמח הזה הם בוללים במים לבצק. את הבצק הם הופכים למצות והם הופכים אותו על התנור.
ויושבים כ-30-40 יהודים מוסלמים מהרבי מצאנז, מברכים שהחיינו וקימנו והגיענו הזמן הזה על אכילת מצה, מברכים השתה אחר ומיהז טוב שנה הבאה בירושלים הבנייה, השתה עבדים, אסירים אצל גרמנים, שנה הבאה בני חורים. מי יודע כמה זמן עבר? כלום לא עבר. עבר שבוע ועוד שבוע ועוד שבוע ועוד חצי שבוע, והתאריך היה כבר 8 במאי 45, והמחנה שוחרר על ידי בעלות הברית, ומצאו את עצמם בני חורים, אבל לא היה להם לאן לחזור. הבריטים סגרו את שערי הארץ, אי אפשר לחזור לארץ. עוד יותר מזה, עשו סלקציה שיש יהודים שאין מה להחזיר אותם כל כך. לא כולם רצו ומסרו את נפשם בשביל להחזיר אותם. יש עליית נוער, מי שמגיע את המונח הזה, יש נערים שהם יותר יכולים לעזור, זה לא היה פשוט להגיע לארץ. יש פה אנשים שהסבים שלהם השאירו אותם במרוקו ובכל מיני מקומות בחוץ לארץ, זה, הם לא מספיק חשובים. והרבי מצאנז אמר, כולם חשובים. הוא חזר לאושוויץ. הוא רואה בחור ובחורה ושואל אותו, מי אתה? הוא אומר, הייתי פעם נשוי, ואת? הייתי פעם נשואה ובעלי נרצח. אמר להם, יופי, אתה איש ואתה אישה, בוא נחתן אתכם. כתב להם כתובות מהזיכרון שלו. והתחיל לחתן זוג אחרי זוג, זוג, עמדו בתור, זוג אחרי זוג, וחיתן אותם הרבי מצאנז. הוא זוכה לעלות לארץ ישראל, והוא מקים את קהילת צאנז בחוף סורוצקין. הוא מקים את צאנז בנתניה, והתלמיד שלו הרב לניאדו מסייע בעדו, והוא בונה את בית חולים לניאדו ובית ספר לאחיות בנתניה, ומתחתן בשנית, ומוליד ילדים, והבן שלו הוא אדמו"ר החדש מצאנז. וחברו בנתניה. כולם צחקו עליו, מה אתה אומר? מה אתה אוכל מצות? איך נגאל? איך? אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? כן. אתה מאמין שקדוש ברוך הוא חוזות ניסים? כן. הוא יכול להושיע אותך? כן. הכל יכול להשתנות בשנייה. יש לי תלמיד. אוהב אותו אהבת נפש. התקשר ליום אחד, היה רווק הרבה שנים. התקשר ליום אחד שהיה לו ניסיון מאוד מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. וישב ככה ברחוב ופרץ בבכי. הוא אומר לי, הרב, אני מתבייש להתקשר אליך, ותדע לך, אני עמדתי בניסיונות קשים מאוד, כל העניינים. והבדידות שהייתה לו, אמרתי לו, אני אברך אותך, תעני אמן. אמרתי לו, אני מברך אותך שהשנה תתחתן. אמר לי, אמן. ואני מברך אותך שיהיה לך גם בן. אמר לי, אמן. אמר לי, עד הסוף. אני מברך אותך שיהיה לך דירה. אמר לי, אמן, וגם מכונית, אמן. לא, אתה מאמין בברכה? הוא אומר, אני מאמין בהכל. אמרתי לו, תקשיב טוב, יש כלל, שמעתי אותו מהרב לוגסי. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא נגד הטבע, הקדוש ברוך הוא ילך איתו נגד הטבע. על פי הטבע, מזמן הייתי צריך להגיע למקומות הכי נוראים שיש. משפחה שמושכת אותו למקומות האחרים, גר באיזה מקום בדרום, ברוך השם, לא עבר חודש חודשיים והכיר בחורה והתחתן. ואני חידנתי אותו. ונולד לו בן, והייתי הסנדק של הבן. וזכה לקנות בית, וזכה לקנות דירה, הכל פחות משנה. הכל פחות משנה. איך זה יכול לקרות? מי אמר לו מה תעשה ומה תפעל, כי הכל מעשה אדם. אדם צריך לדעת שהישועה של האדם היא בשנייה אחת, ותבדקו את כל החיים שלכם, זה ככה. פתאום אין לך איזו מחשבה לאיזה עסק טוב. פתאום אין לך איזו מחשבה לעשות כך וכך, בשביל שנייה זה היה. הלכת ברחוב, תחנה מרכזית ברחובות, פגשת איזה חבר, לחץ חיי, עד מה נשמע? ופתאום מפה החיים הלכו לכאן, או שהחיים הלכו לכאן? שנייה אחת. כל החיים שלנו זה ישועה ברגע אחד. אני אסיים בשיר חד גדיה, אני מספר אותו כל שנה. חד גדיה,
הבת שלי שאלה אותי בליל הסדר, אבא תסביר מה זה חד גדיא, כבר הגענו לשתיים בלילה. וכבר לא הספקתי להסביר. אבל חד גדיא יש הרבה טעמים. אחד הדוגמאות, זה העבודה הזרה החזקה ביותר שהייתה במצרים, זה היה כבש. זה אלילי מצרים. והחודש החזק ביותר של הכבש זה חודש ניסן. והמזל הגדול ביותר בחודש הזה, שהכבש הכי חזק, זה בלילה שהירח מלא. והיהודים נולדו למציאות שהדבר הכי חשוב זה הגדי. ותחתיו זה פרעה, כזה קדם שכזה מכוער, כזה פרעה. ומתחת לפרעה החרטומים, המחשפים, הכל. מתחתם זה עם המצרי, מתחתם העופות, השקצים, הרמסים. מתחתם הדומם, הדבר הכי שווה זה היהודים. הקדוש ברוך הוא אומר להם, קחו את האלוקים של מצרים. האלוהים. מה אמרתי? האלוהים. כן, את מה שהם מאמינים בו. תקשרו אותו על קרעי המיטה ותשחטו אותו. ואל תסתירו ראיות, אל תשברו את העצמות, אל תעשו אותו בדוד מים. לא, תעשו אותו על סיר. שכולם יראו שזה אלוקים של מצרים. ותאבדו את האלוהים שלהם. הרבה יהודים לא מסוגלים לעשות את זה. עד שהם יגיעו לשלב שאולי הם מסוגלים לעשות את זה, הרבה נפלו בדרך. זה כמו מרוץ, הרבה נפלו באמצע המרוץ. זה כמו גיבוש, הרבה לא עברו את הגיבוש. 4/5 לא זכו להיגאל. אבל בשביל להצליח, צריך לצחוק על הילדים האלה של מצרים. יש מדרש על אברהם אבינו, כותב הרמב״ם בהלכות עבודה זרה, וכיוון שנגמל האיתן, איתן האזרחי זה אברהם אבינו, היה הולך ושואל וחוקר ושואל מי ברא את העולם. ראה את השמש, כדור ענק של אנרגיה. אולי זה האלוקים. רק אחרי החושך. אמר טוב, זה לא יכול להיות אלוקים. אבל אחר כך יצא ירח, אז הוא ירח, אולי זה האלוקים. הגיעו עננים, אולי העננים האלוקים. הגיע הרוח, אולי הרוח האלוקים. עד שהציב את הרב בעל אבירה ואמר לו, אני האלוקים. הלך אברהם אבינו ושאל ודרש וחקר מי הקדוש ברוך הוא, מי האלוקים שברא את העולם. חד גדיא זה ויכוח בין ילד מצרי לילד יהודי על מי זה בורא העולם. ושם בשיר הזה יש את כל סוגי העבודה זרה שיש עלי אדמות. שואל ילד יהודי את הילד המצרי, מי ברא את העולם? אומר לו, הגדי. אומר לו, איך הגדי? מה? חד גדיא, תזר מן אבא בפני זוזי, אבא שלי קנה את האלוקים בשני זוזים. אז מה, קונים את האליל של מצרים? הוא לא, תתווכח איתי, קונים. יש אנשים עובדי עבודה זרה לכסף. רגע, אז מי האלילים של מצרים? אומר, מה? האלוקים של העולם זה הגדי. אומר, טוב, לפי שיטתך, אז בוא נעבוד חתולים. למה החתול יותר חזק מגדי. ואתה שום רע, ואחלה לגדיה, לזבין אבא בית רזוזה, אז אולי נעבוד חתולים. אחת מעבודות זרה שיש במצרים זה חתול. תסתכלו בספר המהפך של רב זמיר כהן, ארכיאולוגיה תנכית, יש שם תמונות מהקבר של פרעה שמצאו בפירמידות, אתם תראו שם פסלים של חתולים. הם היו עובדים חתולים. פסלים של כבשים. אז הוא אומר לו, טוב, לפי שיטתך בוא נעבוד חתולים. הוא יותר חזק, מפחיד, עבר ביניהם חתול שחור. וכל מיני דברים, חתולים נראים כאלה מוזרים, ויש להם כללות, ומחשבים, בוא נעבוד חתולים. הוא אומר, יאללה, נעבוד חתולים, השנייה לפני חתולים. ואתה כלבה בין השאר לשומרה, כלב יותר חזק מחתול. אולי נעבוד כלבים?
יש אנשים עובדים כלבים, יש אנשים שאוהבים את הכלב שלהם יותר מאנשים. יש אנשים יודעים שהכלב שלהם מצייר בני אדם, מצייר נשים, מצייר ילדים, מפחיד ילדים עד מוות. מצייר, לא, כלב זה הכל. הגרמנים קראו לכלבים שלהם מנץ'. המצרים עבדו עבודה זרה של כלבים, של זאבים. יש להם כל מיני אלים שהם טוענים שהכלבים היו מניקים אותם, היו שותים מכלבים, שותים מזאבים. יש פסלים של זאבים וכלבים. אז בוא נעבוד כלב, הוא יותר חזק. בני אדם כבני הכלב. בוא נעבוד כלב. יש לנו רב צדיק בירושלים, קוראים לו הרב גלעד. הרב גלעד קליף. אחד ממזכי הרבים הגדולים בדור הזה. שנים על גבי שנים הוא נלחם בשכונת רבות לקבל איזה מגרש של חצי דונם למגרש אדמה בשביל לבנות בית כנסת, בית מדרש. כמעט גזרנו את הסרט. ובעירייה, בלגן וזה, לא, לא, משתוללים. מי שמכיר עירייה, זה כמו פרלמנט, זה יותר גרוע מהממשלה, זה מתווכחים, זה אומר, זה אופוזיציה. בסוף הם הכריעו, לא בונים דלי את הישיבה. יש דברים אחרים, מה? יש שם גן לכלבים. כלבים בלי גננת, אבל גן לכלבים, גן לכלבים עירוני. דרך אגב, כל זה יעלה, אני אקר אתכם לשם, שם גן לכלבים. כלב יכול לשבת, מבסוט, עושים סיבובים. גן כלבים בלי גננת. מה? כן, גן לכלבים, במקום בית כנסת. אז אולי נעבוד לכלבים, אבל שנייה לפני כלבים. ואתה חוטרה והיכה לכלבה. דנשך לשונה דאכלה לגדיה וזה בנבא בדרי זוזה, אז אולי נעבוד עצים, ויש עובדי עבודה זרה לעצים. יש מעל 2 מיליארד אנשים בעולם שלוקחים עצים בצורת שתי וערב, משתחווים לעץ הזה, עושים פסלים מהעץ הזה, כמו שהנביא ישעיהו כותב, איזה שקר של עבודה זרה. קח עץ, תחתוך אותו לחצי, על החצי תעופה, תבשל, תאמר, אה, חמותי, והחצי השני של העץ תעשה פזל, תזכות לו, תציל אותי. איזה שקר זה, אז בוא נעבור לעצים. וגם לפני העצים, ואתה נורה ושרף לחוטרה, בעיקר לכלבה דאכלה לשונה, ונשך לשונה דאכלה לגדיה וזה מנורה מדרי זוזה, אולי נעבוד אש, אש יותר חזקה, אש יותר חזקה מעץ. כולנו ראינו מה עשתה אש באסון בכרמל. כולנו ראינו מה הכוח של הרי געש, של שריפות. חצי מאמריקה נשרפה בשנה הקודמת. קליפורניה, לוס אנג'לס, הרבה מקומות בעולם נשרפו. אוסטרליה. לא הצליחו להגיע. הכריזו על זה אסון עולמי. יש עובדי עבודה זרה לאש. גם היו יהודים שעבדו עבודה זרה לאש. מי שלא יתפלל מנחה, עושים עניין, עוד מהשקיעה, אני פה... מי שלא יתפלל מנחה, אפשר לצאת החוצה להתפלל בנחת. תודה רבה. גם בירושלים עבדו עבודה זרה לאש. בירושלים יש גיא גדול, קוראים לו גיא בן הינום. היו עושים שם עבודה זרה למולך. שמים שם מדורות מדורות של אש, כך אומר הנביא ירמיהו בכאב. נתנו לילדים לרוץ בין המדורות, מי שאחזה בו אש, אמרו צריך להקריב אותה אל האש, היו שורפים אותו חי. אחז, מלך יהודה, לקח את הבן שלו חזקיהו. אמא של חזקיהו לקחה שמן סלמנדרה. יש לטעה סלמנדרה קוראים לה. שמן יש לה, ציפוי שלה, הוא נגד שריפה. נגד אש. לקחה אותו, סחה אותו בשמן סלמנדרה. בכדי שירוץ שם בין המדורות של האש לא תוחז בו האש, ככה ניצל חי חזקיהו. הנביא ירמיהו מגיע ובוכה, זורק שם בקבוק, צועק על העם הזה, מה אתם עושים? מה אתם עובדים עבודה זרה לאש? עד היום שאינדיאנים שעובדים עבודה זרה לאש, זורקים ילדים ללוח של הרי געש. פעם קראתי מכתב של ילדה כזאת שזרקו אותה ללוח, ילדה אינדיאנית, מכתב מאוד מרגש. שהיא כותבת ששכנעו אותה שזה בשבילם, זה טוב בשביל כולם, וככה הרגו אותה, ככה היו עושים. אז אמר, טוב, אז בוא נעבוד עבודה זרה לאש. טוב, אז אש, אבל שנייה לפני אש. ואתה מיה וחיבת הנורה. המים חזקים מהאש. אולי נעבוד מים? יש עובדים הוריקנים, טייפונים, יש עובדים את נער הגנגס, אבל שנייה לפני מים. אולי נעבוד שור, ואתה תורה ושתה למיה? אולי נעבוד פרות? שור זה מרי כוח.
היוונים אמרו, כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק באלוקי ישראל. רב מאיר אמר, מעולם לא קראתי לשורי, שורי אל שדי. שור זה הכוח, טכנולוגיה, עשר צבאותיי, כוח ביטחון, רפואה, חיסונים, עוצמה, הייטק. לפעמים אנשים מתבלבלים לגמרי. יש בן אדם מקבל תואר ראשון, שני, כבר אתה לא יכול לדבר יותר על זה. הוא מקבל כוח, אתה כבר לא יכול לדבר איתו. נתנו לו להיות אחראי בעבודה, אחראי של כלום, הוא אפשר לדבר איתו. פעם דיבר עם החברים, אני לא יודע כבר לדבר איתו. אולי לעבוד עבודה זרה לשור, לכוח, לפרות כפשוטו, כמו שעובדים בהודו? טוב, בוא נעבור לפרות, שנייה רגע, אבל אתה שוחט ושחט לתורה. האדם חזק יותר. אולי נעבוד בני אדם, ולצערנו, רוב האנושות עובדת עבודה זרה לבני אדם. יתקשר לך הבוס, ערב שבת, סך הפרצוף שהוא כועס עליך, ניתח השבת שחורה. לא יכול לחייך כל השבת. מה קרה? הוא כועס עליי. לא שלח לי לייק. למה הוא לא התייחס אליי? למה הוא מסנן אותי? הוא לא מסנן. שכח את הפלאפון באוטו. מסנן אותו, הוא לא ישן כל השבת. למה? כי הבוס שכח את הטלפון באוטו. הוא התקשר שש פעמים, שלח ארבע הודעות, לא ענה לו. זהו, הרס לו את החיים. הייתם פעם אנשים כאלה? אני אין לי כיסה. לא בא לי לברית? אני אין לי כיסה, אין לי חמות. אמרה לי ככה, הוא אמר לי ככה, הוא עשה לי ככה. הוא כעס עליי, הוא מחק אותי מהקבוצה, הוציא אותי מהקבוצה, אמר עליי. כמה אנשים עובדים עבודה זרה לבני אדם. רגע, רגע, יש משהו יותר חזק מבני אדם, ואתה מלאך המוות ושחק לשוחד. אולי נעבוד מלאכים, אולי נעבוד דמויות רוחניות, אולי נעבוד מזלות, ואתה הקדוש ברוך הוא ושחק למלאך המוות. ושחק לשוחד, ושחק לתורה, ושתה למאיה, וחיבה לנורה, ושרף לחוטרה, דיקה לכלבה, ונשם לשמורה, דאכלה לגליה, דזבין אבא בתרי זוזי אלוקים, זה תקיף, הוא בעל כוחות, הוא בעל יכולות כולם. אדם צריך להיות מאושר, אנא עבדה ליקוד שבריחו. אני מהצד של החזקים, אני מהצד של רב שמעון בר יוחאי, אני מהצד של רבי מאיר בעל הנס. רבי ירמיהו בפרק ב' שואל בשם אלוקים, מה מצאו בי אבל אבותיכם? וילכו אחרי ההבל ויאבלו. אין לעולם השקר מה להציע. יהיה איזה כיף, אני נוסע בשבת עם אשתי לקניון, יאו איזה כיף, נסעתי לקניון. ביום חול אתה לא נהנה לנסוע איתה. ביום חול אתה לא נהנה. איזה כיף, אני מדבר בטלפון כמו קינג, איזה כיף. אתה פתאום מגלה שמי שאין לו קדושה בחיים, אין לו חיים. הנשמה שלו כבויה. איזה כיף לי שאני עובד את הקדוש ברוך הוא, איזה כיף שאני בצד של הקדוש ברוך הוא. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. כשאדם קורא לקדוש ברוך הוא מקירות הלב, צועק לקדוש ברוך הוא מקירות הלב. אני פעם הייתי בשיעור. בא אליי מישהי שארגנה את השיעור בסוף השיעור ואמרה לי, הרב, לא מעניין אותך מה עובר עליי? האמת לא. אני רואה אישה, אני חושב מה עובר עליה, מה פתאום? זה לא העניין שלי. אבל ברגע שהיא אמרה לי שכואב לה, מיד זה כאב לי אוטומטית, אבל בכללי, אני לא חשבתי על זה, אמרתי לה, עכשיו שאת אומרת לי, כואב לי, אם את בצער, כואב לי. היא אמרה, אני אגיד לך כמה אני בצער. אני התחתנתי עם בעל, שבצעירותו חלה באותה מחלה. במצב קשה. והרופאים, בהתחלה היו מיואשים, אבל לאט לאט אחרי הרבה הקרנות וכימיותרפיה וטיפולים קשים, הוא יצא מזה. אבא שמח, לפחות הבן שלו חי. אבל הוא אמר לו שילדים אף פעם לא היו. היא אומרת, אני הכרתי את בעלי, ועל כל פשעים תכסה אהבה. אמרנו, נצא, נהיה בידידות, ובשלב מסוים הוא הציע לי נישואים, אבל אמר לי, שאלתי כעסי, אני מצליח ניסויים, אבל ילדים אולי לא ילנו אף פעם. היא אומרת, אני הסכמתי. היא אומרת לי, אני נשואה אליו 10 שנים. ואין לנו אפילו, אין סיכוי לילד. והוא בא אליי ואמר לי, תשמעי הצעירה, החיים שלך לפנייך.
עד באמצע שנות ה-30. בוא נתגרש. היא אמרה לי, סיפרה לי ככה, היינו ככה על יד הרכב, היא סיפרה, אמרתי לו, אני אלך לשיעור של הרב קנה, אני אשאל אותו מה לעשות. אמרתי לה, תראי, אני לא קוסם, אבל אני אשאל אותך שאלה אחת. אני יכול להגיד לך את האמת או מה שנוח לשמוע? אמרה לי, תגיד לי את האמת. אמרתי לה, יסוד שנקרא כלי ראוי לקבל ברכה. נכון, אתם צריכים ילדים, זה כנגד הטבע, אני מסכים איתך. אבל תעשי את גם לקדוש ברוך הוא בריא כנגד הטבע. קשה לך צניעות, קחי צניעות. קשה לך שבת, קחי שבת. אבל זה קשה, זה נגד הטבע. כיסוי ראש, קחי כיסוי ראש. תגידי, אנא עבדא דקודשא בריך הוא אלוקים, אני הולכת איתך באמת. באמת, אם אתה בטוח שזה יעזור, אמרת, תשמעי, זה עזר לי ולאשתי. וזכינו לילדה כנגד הטבע. רופאים לא האמינו שזה יקרה לנו בכלל. גם היא הייתה אחרי טיפולים, הקרנות, אמרו לה, לא יהיה לך כלום, וזכינו לילדים. אמרתי לה, אני אומר לך דבר שאני ניסיתי בעצמי. והדבר הבא, אני אבקש מרבי יעקב עדס, אני משתדל להתפלל איתו בכותל, שיברך אותך. אחד האנשים ש... זה לא אדם. מסר נפשו כפשוטו על עם ישראל. כמו שרבי עקיבא פרש מכל החיים שלו ולמד תורה בשקידה עצומה, אני מבקש מה שיברך אותך. נסעתי הביתה, היה ביום חמישי בלילה. יום שישי בבוקר היא מתקשרת אליי בוכה ואומרת לי, הרב, כשאני הגעתי הביתה בלילה לא אמרתי לבעלי מילה. מהיום אני צריכה טהרת המשפחה, והיום אני צריכה כאן. לא אמרתי לה מילה. אבל קיבלתי על עצמי באמת ללכת כנגד הטבע. ואני דיברתי על זה שאסור לשכוח, עם ישראל הוא בצד של החזקים. זה נשמע מוזר. לפעמים הכי פחות מעריכים יהודים זה יהודים. הכי פחות מעריכים דתיים זה דתיים. הכי פחות מעריכים רבנים זה רבנים. לפעמים, לפעמים לצחוק. כי מה שהתרגלת אליו, אנחנו לא מבינים מה זה. איך העולם מסתכל עלינו. בחוץ לארץ אנשים נופלים כמו זבובים ברחובות. גרמניה יש סגר, אי אפשר לצאת. הרבה מקומות. הקדוש ברוך הוא מציל אותנו. לא יעזור אותנו. לא יעזור אותנו. 3,334 שנים, הקדוש ברוך הוא לא יעזור אותנו. עכשיו יעזור אותנו. עכשיו יעזור אותנו. איך אומר הרב שלום ארוש הצדיק? אם אדם ייקח דף ועט ויתחיל לרשום את כל הישועות שקדוש ברוך הוא עשה לו, עזר לי כאן ועזר לי כאן, ועזר לי כאן ועזר לי כאן ועזר לי כאן, ופה עזר לי ופה... כל חודש אמרתי איך אני אגמור את החודש וגמרנו את החודש. תעבר על הרגליים. איך אני אחזיק מעמד ואיך אני אסתדר עם זה? רק תרשום את התשבחות, אלופינו מלא שירה קיים. הוא שוננו מנה כהמון גלם, אנחנו לא נספיק ללהודות לקדוש ברוך הוא. זה רק מה שאנחנו יודעים. וכמה אנחנו לא יודעים? מלך חוזר ומשה ומגן. המון עזרות וישועות מאחורי הקלעים שאתה לא יודע בכלל. מי יודע כמה וירוסים, כמה חיידקים, כמה מזיקים מסביב, איך לא רואים אותם בכלל? שהשנה אמרנו שחיינו וקיימנו וגיענו הזמן הזה, אמרה לי אשתי, רק תחשוב כמה עברנו השנה. רק תחשוב כמה עברנו. רק תחשוב, ותצא החוצה ותצא לקדוש ברוך הוא. המזמור שלנו, זין, של פסח, זה ונזעק. שצעקנו, זכינו לישוע. למה? אני בצד שלך, הקדוש ברוך הוא. לא מבין כלום, אני איתך. בבוקר, יום שישי, היא מתקשרת אליי. היא אומרת לי, הרב קנן, אתה לא תאמין. אני לא... אמרתי לבעלי כלום. אבל צריך להגיד לו לאט לאט, פתאום יראה אותי עם כיסוי ראש, מה זה, אני אסוף את היחנה. מה זה הדבר הזה, כאילו, לא אמרתי לו מילה. הלכתי לישון. אני קמה בבוקר, אני שומעת בכי. אבל אני ובעלי צריכים גם לישון שני את לרבנות להיפרד. הוא יושב בבית ובוכה. הוא
אומר לי, חלמתי שאת בהיריון, כך הוא מספר לו. והמפתח של ההיריון, של התינוק, בידיים של הרב אדיס בירושלים. מי זה הרב אדיס? היא אמרה לי, היא פרצה בבכי, היא אמרה לי, אני לא הכרתי את הרב הזה, אתה פעם ראשונה שנה ממך את השם הזה. ממך אתה הראשון שאמרתי את השם הזה. בעלי חלם עליו בלילה. הוא רוצה להיפגש איתו. דיברתי עם חבר, קוראים לו הרב משה ניר כהן, מי שמכיר אותו. אמרתי לו, הרב ניר, תארגן לנו פגישה עם הרב אדס ליהודי הזה. הוא נכנס לרבי יעקב. אמר לו, רבי יעקב, אתה רוצה לשמוע את האמת או מה שנוח? אני רוצה לשמוע את האמת. אמר לו, אז בנוסף לכל מה שהוא אמר לכם, אתה תלמד תורה. אין אדם שמתחרט שהוא סיים מסכת פסחים, או למד מסכת שקלים, או אין אדם מתחרט שהוא התפלל בנץ, ראית פעם מתחרט, עשיתי מצוות, אני מתחרט, הוא לא מתחרט. אדם שבקי במשנה, הוא לא מתחרט, בקי בהלכה, הוא לא... אין, אדם לא מתחרט על מצוות שהוא עושה. אדם מתחרט על עבירות שהוא עושה. רשעים מלאים חרטות כרימון. לכן הם שונאים צדיקים. יש להם שתי אופציות. או להיות כמוהם, או לצחוק עליהם. מה יותר קל? לצחוק עליהם. אז בוא נצחק עליהם. זה הסיבה היחידה. מלאים חרטות כרימון. אמר לו רבי יעקב, אתה רוצה שזה יצליח? תלמד תורה. תלמד גמרא, תלמד הלכה, תלמד מוסר. תקבע לך, התאים לתורה, קח לך חברותה. שבועיים אחר כך מתקשר אליי רבי יעקב. אומר לי, משה, היא נפקדה. חרובה עצמו אומר. חרובה, אני לא דיברה איתי, היא לא אדם מזה בכלל. אף אחד לא אדם מזה. 9 חודשים מהטלפון שהוא מתקשר אליי הרב. זה היה ביום שישי. היא שולחת לי הודעה. והודעה להשם התברך. נולדה לנו תינוקת, לאם, לאב, לבת, שלום, שבת שלום. הרב בירך אותם בתאומים, נולדו להם גם תאומים. אמרתי לה, תדעי לך, הדבר היחידי שקרה זה אמונה התמימה. שעד הגעת לפינה, מה זה מצרים? זה מצרים, אתה מגלה לאט לאט שאין לך, אולי זה יעזור לי, אולי זה יעזור לי, אבל בפירמידה הזאת, בסוף אתה מגיע לב. פינה, אין לי על מי להישאר, רק הגדול. ושאדם מגיע לצעקה הזאת, לתפילה הזאת, הוא זוכר לשפל הזה. בכל העניינים. בעניין הכלל, בעניין הפרט. ומי שיסתכל על ההצלחה בחיים שלנו, זה תמיד הצלחנו שהיינו כנועים לקדוש ברוך הוא. תמיד הצלחנו שהתפילה הייתה תפילה אמיתית. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו באמת. צעקנו תפילה מקירות הלב, אמרנו, השם יתברך, רק אתה תעזור לי. אין מישהו אחר שעזור. שבוע שעבר היה יום האזכרה של הרב פינקוס, רב שמשון דוד פינקוס. הוא כל הזמן היה מדבר בעניין הזה. שאדם צריך לדעת שצריך להיות אמיתי עם הקדוש ברוך הוא. היה לו אברך אחד שגם לא זכה לפרי בטן והיה מגיע אליו, מתייעץ איתו, שואל אותו שאלות, ככה, ככה, ככה. והלך איתו לרב הזה, נסע איתו למירון, הלך איתו זה, סגולות, הכל. הלך לרופאים. ערב אחד הוא מתקשר אליו ואומר לו, את הדבר הכי חשוב עשית? הוא אומר לו, מה? אומר לו הרב פינקוס, אני בא לקחת אותך. היה גר באופקים. הגיע הרב, לקחת אותו אברך, העלה אותו לרכב, סוברו של אברכים. נסע איתו לאמצע המדבר. עצר את הרכב. אמר לו הרב, לאן הולכים? חשבתי הולכים לאיזה בית של אדמו"ר, הולכים לאיזה קבלת קהל, אולי הולכים לרב חיים קניבסקי, לאן הולכים? עצר לו את הרכב באמצע המדבר. אמר לו, תורא עכשיו את המדבר, הולך מפה אזימות 180 דרומה. דרך ישר, לאן? איזה מעל, יש שם איזה קוסם, לך ישר, יש מעלים, כן, יש הרבה. לך ישר.
תעשה, תצעק לקדוש ברוך הוא, תבכה לקדוש ברוך הוא. אף אחד לא יעזור חוץ מהקדוש ברוך הוא. יצא. אמר לו, אני אבוא, אסוף אותך עוד 3 שעות, 4 שעות. עזב את האברך הזה. האברך הזה בהתחלה לקח זמן שהדמעות ירדו, אבל לאט לאט הוא הבין שהוא עם הצד הכי חזוק באנושות, זה עם הקדוש ברוך הוא. הוא התחיל לצרוח תפילה לקדוש ברוך הוא. אחרי כמה שעות אסף אותו הרב פינקוס. היה אחד הרבנים, סיפר את הסיפור הזה באחד מתלמודי התורה בדרום. בא אל התלמיד בסוף הסיפור ואמר לו, הרב, אני חייב לסיים לך את הסיפור, כן? הסיפור הזה הוא אמיתי עם הרב פינקוס. אבל אני רוצה להגיד לך, הילד שנולד זה אני. אני נולדתי מאותה תפילה. אני אגיד שם של מישהו שאולי אתם מכירים, אבל שלא יכעס עליה, לא ביקשתי את רשותו, אבל הוא אוהב את הכל את הרבי, קוראים לו הרב דוד פייל. היה רב צבאי בדרום, שנים לא זכה לילדים. מזמור קוף זין שאנחנו נקרא, שאנחנו קוראים, מזמור הישועות, שאדם זועק מקירות ליבו, רק אתה הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לי. הרב הגיע? מה אומרים? הגיע הרב? לא, לא הגיע. מה אני לא שם? טוב, ניתן להם הפסקה. טוב, נספר את הסיפור. אני שמח, אני רב מקדים לרב הגיע לאהוב. האמת, תגידו לו, כשנסעתי, אני שומע דיסקים שלו, וזה, יש לו בית וזה. אני מעניין לשמוע אותו. ברוך השם, שכחתי להגיד לכם, רכב זה אחד החברותות הכי טובות שיש. אני סיפרתי את זה ברדיו, שרכב זה חברותה. תעשה חשבון כמה קילומטר נסעת בחיים שלך. 800,000, 1,000,000 קילומטר. תחלק את המיליון קילומטר האלה, כל החיים שלך, 300,000 קילומטר, מיליון וחצי, זה האדם עושה 2 מיליון. תחלק את המטרה שלך, את הקילומטרה שיש לך באוטו, איך זה נקרא? ספידומטר. ספידומטר, תודה. תחלק אותו ל-25. למה 25? כי ממוצע נהיגה זה, כל 25 קילומטר לוקח לך שעה. למה? פקקים, קניות, אתה מחכה באוטו, וזה שאתה נוהג, הרבה פעמים אתה עם אוטו, אתה ממתין בלי לנהוג בכלל. אבל ממוצע, תיקח, יש לך 250 אלף קילומטר, תחלק את זה 25, פתאום אתה תגלה, בוא נהייתי 100,000 שעות באוטו. וואי וואי. 100,000 שעות, תחלק את זה ל-24 שעות. בוא נהייתי באוטו 3, 4, 5, 10, 20 שנה הייתי באוטו. לא דיברתי על נהג אמוניות, לא דיברתי על אנשים שעובדים, הרכב שלהם סוחרים, ויש כאלה שהם ספקים, וכאלה שאיך זה נקרא, שהם מוכרים מסחורות, יש סוכנים, ושנוסעים עם האוטו שלהם. דיברתי על אנשים רגילים. פתאום אדם מגלה, הייתי באוטו 10 שנים. 5 שנים הייתי באוטו. יכלתי לשמוע כל פוליטיקה, יכלתי לשמוע כל דיבורים, יכלתי לשמוע מהדורה מרכזית, יכלתי לשמוע בלבולים, חיירות חמישיות, עשיריות. זה כתוב הנביא הושע שלפני הגאולה לא נצליח. ימים רבים ישבו בני ישראל, אין זבח, אין שר, אין מצבה, אין רועים נאמנים, ואחר ישובו בני ישראל וביקשו את השם אלוקיהם ודוד מלכם, ופחדו אל טובו באחרית הימים. הושע ג' תקראו. נראה, אף אחד לא יכול לעזור לנו, לא רק שאין בית מקדש, גם אין מנהיגים שיכולים להוביל אותנו. מה נשאר לצעוק להשם? מה נשאר לצעוק להשם? אדם פתאום יגלה שאם היה לוקח באוטו שלו דיסקים, אם היה באוטו שלו מחבר כל מיני מערכות של שיעורי תורה, הוא באוטו בילה 5, 6, 7 שנים. יותר היה באוטו מאשר היה עם הילדים. איפה קיבלתי רעיון לקרוא לאוטו חברותה? יש לי איזה חבר טכנולוג. איכשהו ישב באוטו שלו, לקח אותי טרם, אומר לאוטו, היי גוגל, קודם, אמרתי לך, מכירים את זה, אני לא מכיר. תתקשר לזה, הוא מדבר עם האוטו, האוטו מתקשר לזה, זה, תשלח לי זה, תשלח לך מחד פנייה. אמרתי לו, מה זה? אומר לי, מה, it's my best friend.
היי גוגל, נכנס לאוטו, אמן, שמע, זה היה העבודה שלי. זהו חבר שלי האוטו. אמרתי, הבאת לי חידוש, האוטו זה החבודה שלי. גם בבית אפשר לשמור שיעורי תורה. טוב, ספר את הסיפור עד שיגיע. ספר לי דוד פייד. אמרתי, תשמעו אמיתי. הרבה שנים לא היו ילדים. וספר לי, הלכנו לפה והלכנו לשם, לא זכים. עד שאמרו לי, יש איזה פרופסור אחד בארצות הברית, אתה מגיעים אליו, מחיים מתים, פוקע עברים, פוקע עקרים, עקרות, משהו. השגנו פגישה איתו. גמרנו את הלב, יש לנו כרטיסי טיסה, הכל. לפני שאנחנו טסים, עושים כזה בדיקה שהכל בסדר, הודעה מהמזכירות, הפגישה קנצל, הוא ביטל לכם את הפגישה. מה? אבל אנחנו עולים על מטוס, רוצים מטוס. הוא לא נמצא בניו יורק. אז איפה הוא? הוא לא יהיה בארצות הברית. אז איפה הוא יהיה? הוא נמצא במידל איסט, במזרח התיכון. איפה? בישראל. איפה בשערי צדק? קומה 5. אמר לי שזה יותר טוב. והוא אומר לי, התפילות שלי היו שנצליח להיפגש עם הפרופסור. הגענו לבית חולים שערי צדק. חיכינו בתור. שילמנו, תבינו, תקילים, רפואה פרטית. אבל הוא אומר, פעם ראשונה ראיתי רופא שלא בלי מחשב, בלי כלום, דבר איתך בעיניים. ישב איתנו, לכו תעשו בדיקת דם, לכו תעשו בדיקת כזאת. אבל עשינו שבוע שעבר, תעשו עוד פעם. בצורה יסודית, לא טיפל בה בזוגות. היו איזה 7 זוגות לא יותר מזה, ושיגע אותם כל היום, לכו לפה, לכו לפה, תביאו לי זה. קרה, הוא אומר, גמר אותנו. בערב, מאוחר. אנחנו מחכים עם הזוגות, כבר מותשים. תיכנסו. אז הוא מספר לי, יש לו כזה טישו שרוצה לבכות, שנרבו את הדמעות, שלא ינקבו את זה בחלון. אמר להם, תקשיבו טוב, גם להגיד לא, זה מעלה גדולה ברפואה. אתם ראיתם שאני לא זיזלתי. אני בדקתי וחקרתי, וגם שהבאתם לי תוצאות של בדיקות, לא סמכתי עליהם, שמה יש טעות. ועשיתי מזה עוד פעם. זה אני מספר עם כלי ראשון, אומר לי פייט, הרב פייט, החזיק את היד שלו ואמר להם, כמו שאי אפשר שיצמחו שערות על כף היד, כך אתה לא יכול ממנה, מהעולם שיהיה לך ילד. היא פרצה בבך. הוא אמר לו, אבל אני אומר לכם את זה, וכדאי לכם שתשמעו, זה האמת. תשלימו עם זה, אתם רוצים, תקנו איזה כלב פנצ'ר, פינצ'ר כזה קטן, או איזה דג שקט, לא יודע מה, איזה טוקי, דררה, לא יודע מה. ילדים לא יהיה לכם. מספר לי, אני יורד במעלית יחד עם אשתי לדבר מילה. מי שמכיר בית חולים שערי צדק, קומה 4, אנחנו יוצאים שם. אומר לי, וצרחתי תפילה לקדוש ברוך הוא מול כולם, לא עניין אותי כמו. זה המזמור של פסח, הצעקות האלה. עכשיו, אתה תתעיירו פה את קובן זכאי. צעקו מקירות הלב, אפשר גם לצעוק בפועל. אבל לא סתם לצעוק שזאת רעש. הקדוש ברוך הוא, העיניים שלי נושאות אליך, רק אתה יכול להביא את הישוע. רק אתה, אף אחד אחר לא. אמרתי עם אשתי, ואשתי כך הוא מספר לי, בוא ניסע לכותל. נסענו לכותל המערבי, היא בעזרת נשים, צמודה לעזרת גברים, אני בעזרת גברים, צמוד לעזרת נשים, יש שם מחיצה, מי שמכיר כאן, האמצע הכותל, אני בוכה והיא בוכה, ואחד מדליק את השני בבכי, צועקים. נגמרה התפילה, יצאתי החוצה, כך הוא מספר לי. את הסיפור הזה, דרך אגב, הוא הביא את הקצינים שלו לכותל המערבי, הוא סיפר את הסיפור הזה שם. הביא שם את החיילים שלו לשם וסיפר את הסיפור. הוא אומר, גמרתי את התפילה, אמרתי לאשתי, אני לא דואג, אני בשמחה. יהיה לנו ילדים, את תראי לנו הרבה ילדים. עברו 9 חודשים, נולד להם בן, בת, בן. ממה פעם האחרונה שדיברתי איתו, היו כבר 5 ילדים. הוא אומר, אני אגיד לך למה. כי עד היום התפילה שלי לא הייתה תפילה אמיתית.
עד היום היה לי שביב מחשבה, ואתה תורה, ואתה שוחט, בני אדם יעזרו לי, השור יעזור לי, העוצמה תעזור לי, הרפואה תעזור לי, הוא יעזור לי, הוא יעזור לי. איזה קומבינות, הרב פירר יעזור לי, הרב בורשטיין, מכון פועה יעזור לי, התרופה הזאת תעזור לי, כל מיני עבודות למיניהן. אבל שאותו פרופסור ישב איתנו בשיחה, פנים לפנים, ואמר לנו, רבותיי, כמו שאין לי שיער ביד, כך לא לכם בן או בת, היה לי תפילה, כך הוא מספר, שרק אתה תעזור. כשהוא סיפר את הסיפור הזה בכותל, לאדו עמדה ילדה הקטנה שלי, אמר להם, תורי זאת, זאת נולדה מהתפילה. זו השמחה הגדולה שיש לנו בפסח. לדעת שאנחנו הולכים, הקדוש ברוך הוא בעיני עצמם. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה. נחכה לרב כמה דקות, ככה אני אעצור גם כאן, מי שרוצה ככה להתרענן את זה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.